חודרז פרנסה טובה, צריך שתדע אהובי אחי היקר, כי להשיג פרנסה בנקל זה תלוי בדעת האדם, היינו לפי הגדלת הדעת, וכן הפרנסה בנקל זה כי פרנסה בנקל תלויה בדעת כמו שכתוב בחילת מן במדבר י"א, סטו העם ולקטו ואמרו על זה בזוהר הקדוש בסלח ד' ס"ב, ולקטו בסתוכתה, היינו אלו שהיו חסרי הדת, היה להם כך יגע הרבה מאוד עד שהשיגו את פרנסתם, את המן שנפל בכל יום מהשמן, את המן שנפל בכל יום מהשמיים, כי כל מי שחסר דעת ביותר הוא יגע ותוארך אחר הפרנסה ביותר. עין לקוטי מורן חלק א' סימן נ"ו, ועיקר הדעת הוא דברים ד' אתה ראית לדעת כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו, היינו כפי שהאדם דוחה להכניס בדעתו את